משחת שיניים ואז מים, או מים ואז משחת שיניים? מה זה השאלה הזו? שמים משחה. משחה, ועוד פעם מים. שמים על זה עוד טיפה מים. עוד טיפה מים, ואז... ואז מתחילים לצחצח שיניים. אני בשוק. גרב נעל, או גרב נעל. גרב נעל, נראה לי. מה? כאילו גרב נעל, הבנת את הכוונה שלי. קרמבו. וואו. ואז קרמו ישר ביס. שומרים את הטוב לסוף. נותנים בזה ביס, ואז אוכלים הכל, ואז את העוגיה שומרים לסוף. קורנפלקס ואז חלב, או חלב ואז קורנפלקס? קודם כל קורנפלקס. קודם כל קורנפלקס. בינג' או פרק אחד ביום? הכי טוב בינג'.